שלום מעיין. כיף לראות בימינו גם אנשים שלא מפסיקים לחייך, אז שישאר ככה. אני ממש משתדלת. ספרי לי קצת על עצמך. אני מעיין, אני בת 34, למרות שאני לא נראית. אני יכולה להסכים איתך. אני עובדת בזה קשה. זה כאילו, אני נכנסה לכאן ילדה קופצנית כזאת. אני אמא שלי אבניל, צמודים, מתוקים, אני נשואה לבן-אל. ברוך השם. אני עושה את השליחות שלי בעולם, האמת. לחשת לי קודם שאת גם לומדת טניה, אז אני כבר מחוברת אלייך. אני גם לומדת טניה. האמת שזה התחיל בכלל מעולם ההתפתחות, כאילו, אני כבר 11, אני יועצת עסקית ומאמנת מנטלית. ואני כבר 11 שנים בעולם ההתפתחות. וטניה זה כל עולם ההתפתחות בדת. להיות באמת, לחיות את עולם ההתפתחות ולהבין שתמיד תהיה התפתחות. כאילו זה מזורף. אין לזה סוף. ופתאום הכלים, פתאום הבהמית לומדת אותך, ופתאום זה מגיע מהחלום, ורגע אחד את בטוחה שעלית על משהו וטיפלת בו, ושנייה הוא מעצב את עצמו מחדש, ומספר לך בזה, אני יכולה לדבר איתך באותה שפה, כי את שם, אבל זה מדהים אותי. אנחנו לא יודעים מאיפה זה יבוא, וכל פעם שאנחנו מגיעים לרגע הזה, שאני אומרת, אוקיי, אני מאחורי זה, אני מעל הסיטואציה, פתאום יבוא עוד איזה משהו שיצמיח אותנו עוד יותר. עוד ניסיון כזה. השבוע, אם כבר רבנית, השבוע הייתי בשיעור טניה, ודיברנו על הבין לבין, והרבנית אמרה לי, משהו ממש יפה, היא אמרה לי, דווקא במקומות של הכאב, של השחור, שאת לא יודעת איך תצאי משם, זה המקומות שאת הכי צריכה לברך עליהם, כי שם נמצאת ההתגלות האלוקית, שם הוא מגיע והוא עוזר לך, וכמה שאת בתחתית, מתוך האהבה שלו אלייך, הוא לא אוהב משהו שאני מתיישב אצלך. הוא עושה לך את הכי טוב בשבילך, הוא מסדר את הדברים ועוצם לך את העיניים בכוונה, כדי שתהיה אחרי זה מעל זה. והיום אני יכולה להגיד שהתקופות הכי רעות שלי, והכי חשוכות שלי, המתנה הכי טובה שלי בחיים. אם לא הדיכאון שלי, אני ואת לא היינו יושבות ומדברות פה היום. זה תמיד נשמע כל כך קלישאתי, אנשים לא מבינים, אבל עד כמה זה נכון. אני יכולה לחזק אותך ממש באותן מילים בדיוק. המקומות הכי חשוכים שלי, הכי באמת, מתוכם, אני מוצאת עצמי פתאום עוזרת לנשים אחרות. אבל כמובן שכשמישהו בתוך הקושי, נורא קשה להגיד, תסתכלי עליי שנייה, זה בא משם, בדיוק שם הייתי. אבל אין מה לעשות, אנחנו צריכות לעבור את השיעורים האלה בעצמנו. חד משמעית. אני גם באמת מאמינה שאם בן אדם לא עובר את השיעור שלו בעצמו, ובן אדם לא משחרר את המושכות רגע ונשאב לזה, הוא לא יכול לצמוח. כי יש משהו בזה שאנחנו עוברים את השיעורים, יש משהו בזה שאנחנו עושים את הפעולות. זה כמו שאני אבוא ואני אגיד לך, שמעת רגע נטלי, תעשי קסם שזה יעבוד, בוא נעשה שזה יעבוד. לא משנה מה תעשי, זה לא יעבוד אם אני לא אהיה בפנים, אם לא תהיה הכוונה שלי והעשייה שלי בפנים. וזה בכל דבר, זה באמת כאילו בעולם הטניה, בעולם ההתפתחות, בעולם העסקים. שזה ספר עבודה רציני. אגב, אני רואה את זה לא פעם, שאנשים מחפשים דווקא את המטפלת, שהם יהיו הקסם, ההוקוס פוקוס שלהם, אני אלך לטיפול, אני אשלם את הכסף ומשהו יקרה. אם אתה לא נכנס לזה מתוך רצון לעבוד, מתוך רצון לשינוי אמיתי, באמת, לתוך עבודה קשה, אל תבזבז את הכסף שלך. אין קסמים בשום דבר. אני יכולה להגיד לך שחלק מהאנשים, אחת הסיבות שאני לא מדברת על זה שאני גם מתקשרת, כי אחד קטונתי, 2 באמת, אנשים באים, אני לא רוצה שהם יבואו כדי שאני אגלה להם מה יהיה, שאני אעשה להם קיצור דרך, אני רוצה שבן אדם יבוא לעבוד. אם יבוא לי משהו, ברור שאני אבוא. מה הכנת לי עליי? לא הכנתי, את רוצה? מה ראית? זה לא מחלחל, כאילו בא לך לצעוק את זה, נכון? תעשו טוב, כאילו זה יגביר, זה כל כך יתקן כאן, זה פשוט יעשה פה תיקון מטורף. אם כל אחד עושה ככה. זה הכי קטן שלו. ממש, בא לך לצעוק את זה, אתם מסתכלים עליך כאילו, עוד פעם זאתי, ואז יש לה... אנשים חושבים שאני טרלה רצינית. ברוכה הבאה לחבר'ה, ואנחנו יכולות להקים קהילת מטורללות ביחד. אני איתך, אני יכולה לפתוח את קהילת מטורללות, אין לי בעיה גם שיקראו לי ככה, רק שיתעוררו. שלא תחשבי שזה לא שאני קמה כל יום עם כוח ועם אנרגיה, גם אני אוספת את עצמי, גם אני עובדת בלאסוף את עצמי. את לא מדברת שינוי, את עובדת, את בשינוי, את חיה את השינוי. את יועצת עסקית ומאמנת מנטלית, ובאמת איך את משלבת את שני העולמות האלה? האמת שהעולמות האלה תמיד היו לי בחיים, זרים.
הם לא היו זרים, אבל היה לי את התואר והתקשורת והתעשייה, והייתי בתעשיית הפרסום המון שנים, ואני מאוד חיה שיווק ועסקים, ואני אוהבת את זה, ואני אוהבת לראות את הגדילה, והעולם הזה היה נוכח בחיי, ולצידו היה נוכח עולם ההתפתחות שעשיתי אותה עליי, עולם ההתפתחות האישית, וקורס מאמנים, והייתי מעבירה סדנאות, עדיין אני מעבירה סדנאות, אני גורמת לאנשים להתפתח, וכל חיים זה חי אחד לצד השני בתוכי. ואחרי שהחלמתי מדיכאון אחרי לידה, זה באמת, אמרתי רגע, יש פה משהו, העולמות האלה לא סתם, הם לא מקבילים בחיי, הם ביחד, אני צריכה להשפיע על אנשים, אני צריכה לעזור לאנשים. הכסף בכסף לא מעניין אותי. קידוש החומר, אבל יש פה. זה לא רלוונטי, לקום בבוקר ולייצר לחברה X, לייצר מיליונים, ואז מה, אוקיי, סבבה, יש לו כסף, מה מפה? באמת הרגשתי שהשליחות שלי בעולם וכל הדיכאון וכל מה שעברתי היה בשביל שאני אוכל להפיץ אור ולעזור לאנשים ולהצמיח נשים, ואז העולמות האלה התחברו. אני ביטלתי את החומר, אני גנזתי עסק. וואו. ממש סגרתי הכל ואמרתי אחלה מקסים, לא רוצה. אני אשאיר חברה 1-2 שיהיה לי כאילו, והכל טוב, אני יוצאת לדרך חדשה. עכשיו, היא לא חדשה. אני 11 שנה מעבירה סדנאות התפתחות, אני חיה את זה. בסך הכל שיניתי את הקהל לקהל שצריך אותי באמת. את מניחה עסק בצד, אבל אז את באה ואת גם מחזקת אנשים שרוצים להצמיח את העסקים שלהם. זה אותו דבר. אז אני אומרת, אני פשוט לא פונה לאלה עם הכסף. את לא אומרת חומר הצידה, את לא מבטלת חומר, את מכניסה בו קדושה, כי חלק מהשליחות שלך זה ממש להצמיח אותם ולתת להם את הביטחון הכלכלי הזה. אני לא סתם אני אומרת, זנחתי כי עזבתי את העסקים הגדולים, עזבתי את איפה שיש בו כסף ובשפע. ואמרתי, לכם יש, אני לא רוצה. אני רוצה את האנשים, אני רוצה את הנשמות, אני רוצה את הבן אדם, אני רוצה את זאתי, שהרגע נקצה אצל איזה יועץ במאות אלפי שקלים, ואין לה איך לסיים את החודש. לא חסר לנו כאלה. תביא לי להרים אותה. אותה אני רוצה. אני רוצה להרים אותה, אני רוצה להראות לה שהיא יכולה לבד, אני רוצה להראות לה כמה רואים אותה, היא רק צריכה להיות נוכחת. ואז הדבר הזה מאוד מאוד משתלב, את גורמת לבן אדם לראות כמה הוא טוב וכמה הוא עוצמתי, ועולם השיווק שהוא מאוד מאוד מפחיד מהצד, ומאוד מאוד יקר למי שלא מכיר אותו, פתאום הופך להיות נגיש. פתאום בכלום כסף, בן אדם יכול לשים את העסק שלו בפרונט. איזה טיפים, ככה, מתוך המפגש שלך עם בעלות עסקים, את יכולה לתת? אני חושבת שהטיפ הכי חשוב זה... מה יכול לעזור להם? רוצות עכשיו לצמוח, הם מקשיבות לך עכשיו? להיות נאמנה לערכים שלך. אני יכולה להגיד שעסק שאין בו דיוק... זה משהו מאוד מופשט. זה לא מופשט. ברור שצריך להיות נאמנות. דיוק, ברמת לא מה עושים ברשת, לא מה טרנדי עכשיו, לא מה מציעים לי, אלא מה אני באתי להביא לעולם, למה פתחתי את העסק הזה. אם פתחת את העסק בשביל לעשות כסף, תשחררי מראש. כי להיות בעלת עסק, זה לא רק החופש, זה לא רק הכסף, זה לא רק מה שבא איתו, חד משמעית, יש לזה מלא יתרונות. אני אדון לעצמי, יש לי חופש כלכלי, אני יכולה להרשות לעצמי אבל אם זה לא מזל לנשמה, זה יתיש אותך בסופו של דבר. אי אפשר לחיות ככה. לכי ותעשי את השליחות שלך בעולם, ואם זה לא מדויק, זה לא יתפוצץ. ואני יכולה להגיד לך שבאות אליי בעלות עסקים תוכנית, ואז אני אומרת להם, שומעת? זה לא את. זה לא את. בואי נייצר את מה שאת. ואני יורדת באמת לנפש האדם. מאיפה הוא בא, מה הוא מאמין, מה חשוב לה. למי היא רוצה, למה היא בכלל עושה את מה שהיא עושה? ומפה תייצרי את התוכן שלך. מפה עם זה תצאי לרשת. אני רוצה לראות שזה לא מתפוצץ. מדהים, לקחתי. את עושה את זה ממש יפה. אני משתדלת, אנחנו כל הזמן משתדלויות, אבל גם אני מקבלת, את יודעת, כמו שאת אומרת, נגעת בנקודה מאוד כואבת, את הדיכאון של אחרי לידה. שאני כל כך שמחה שאת מדברת את זה גם. ודווקא משם קיבלת את הניעור הזה של שנייה, משהו לא מתחבר, ואני צריכה להיות פה בהקשבה. וכמו שאת אומרת, הרבה אנשים, באיזשהו לופ כזה של רדיפה אחרי הישרדות במקום חיים. אני גם הייתי בלופ. לא נעים לספר, כי עם כל ההתפתחות האישית וזה, גם אני הייתי בלופ. כשאני הייתי בדיכאון, לא ראיתי באמת שום דבר אחר. ויותר מזה, אני גם לא זיהיתי שאני בדיכאון, המיינדסט שלי היה כל כך חזק, שאמרתי, סליחה. אין סיכוי. אני
אני הכי מוקפת, אני הכי בשואובי, זה היה בתקופות הכי נוצצות שלי בחיים, אני בדיכאון אין סיכוי. ואני הייתי כל כך חזקה, שאפילו בזמן שאני משותקת, בבית חולים יושבת, לא יכולה להזיז ידיים ורגליים, בן אדם הפך לסיעודי, אני לרגע לא נפלתי, ואפילו הרופאים לא שמו לב שזה דיכאון, הלבישו עליי מחלה, שלא קיימת. חייתי על סטרואידים, חייתי על תרופות, הרסו לי את החיים בכזה, בהחלטה רפואית. למה? כי שיחקתי אותה. שיחקתי אותה, פה עולם ההתפתחות בא לרעתי. שיחקתי אותה גיבורה, שיחקתי אותה מלכת העולם, הכל יכולה, הייתי מנותקת רגשית מהסיטואציה, שמר עליי חד משמעית מליפול, אבל הייתי מנותקת. ורק אחרי זה, שהסכמתי להודות שאני בדיכאון ואני צריכה עזרה, התחלתי לעשות עבודה. זה מדהים כמה, אמרת הכל בעצם, כי הרבה אנשים שמגיעים לנקודה כזאת, הם ממשיכים בהלקאה עצמית. איך אתה מסתכלת על מה שיש לך? איך את לא אומרת תודה לילד שהגיע? איך את כולך מוקפת, את במקום נוצץ, איך את לא, כאילו, איזה כפיות טובה יש לך, גם באמונה אפילו, את מרגישה מול הבורא שלך, את כבר לא יודעת את כבר לא יודעת איפה את מפסיקה להאשים את עצמך. כאילו, צאי מזה, ואת לא עוצרת שנייה כמו שאמרת, להודות ולהגיד, לא, אני צריכה, גם אני שכל כך חיה את עולם ההתפתחות צריכה עזרה. גם אני יכולה ליפול לדיכאון עם כל הכלים בעולם שיש לי. גם אני, כי המקום הזה של שנייה לתת לעצמך ליפול, בטח ובטח בחברה שמתייגת אותך בתיוגים כמו מתקרבנת ומתמסכנת, ולא חסרות כותרות שנצמדות כשאת בלמטה שלך. אני כל כך פחדתי ליפול לשם, שאני אפילו לא הודיתי. אני כל כך פחדתי שמישהו יגיד. את מדברת ואני בא לי להגיד לך, הייתי שם. אני אומרת לך, הייתי שם. אין מישהי שלא הייתה שם. ועדיין יש כאלה שפוחדות להודות שהם שם, שהם בלמטה, כי העולם סוגד לאנשים חזקים ונוצצים ומיליונרים, וכל החבילה הזאת, שאנחנו באמת לא עוצרים שנייה, להסתכל על הנשמה של הבן אדם שיושב מולנו. ולהגיד לו, אני כאן, אני לא עושה לך עכשיו איזשהו רנטגן של לזהות איפה התקרבנת ואיפה, לפעמים צריך רק את הכתף הזאת. אל תפנח אותי, אל תהיה המטפל, אפילו במקום הטיפולי אל תהיה כרגע המטפל שלי. תן לי להניח ראש, תגיד לי רק שאתה מבין אותי. וזה מקומות שהם מאוד חסרים. הם מאוד חסרים, אני יכולה להגיד לך בוא די, בעלות עסקים. היית מעדיפה לאמץ מחלה ולא להגיד אני בדיכאון עמוק או משהו דפוק בי או משהו לא בסדר בי. אין, זה מחלה, אני כך... תראי לאן אנחנו בסוף יכולות להביא את עצמנו מתוך המקום הזה של שנייה, איך יסתכלו עלינו. אני לא חושבת שזה היה מאיך יסתכלו עליי. או את עם עצמך, גם לאכזב את עצמך. אני סירבתי להאמין. לאכזב גם את עצמך. אני סירבתי להאמין שאני יכולה ליפול. אני אפילו דיברתי את זה החוצה. אני ממש, אני זוכרת הרגע, הרגע שהבריחו אותי מהבית חולים, לא ראיתי את הילדה מלא זמן. והבריחו אותי מהבית חולים אחרי שראו שאני לא מדבקת. לקח איזה חודש וחצי. והמנהלת מחלקה כל כך כאב לה, הייתי 3 חודשים אחרי לידה, הייתי שואבת וזורקת, לא הייתי רואה אנשים, ואז הבריחו אותי בשישי בערב לראות את הילדה הביתה, עם האינפוזיה, עם הכל, ככה יצאתי מהבית חולים, שכבתי על המיטה, וידעתי שמשהו בי לא בסדר, אני כאילו מדברת על זה ועולות לי דמעות, אבל ידעתי שמשהו לא בסדר, רציתי לחזור לבית חולים, באיזה עולם אמא לא רואה את הילדה שלה 3 חודשים ורוצה לחזור לאשפוז. בעולם שאנחנו חיים בו. זה לא אמיתי. ואז הבנתי, זה היה הרגע שאמרתי, אוקיי, משהו בי לא טוב, וגם אז לא הודיתי. אני פחדתי שברגע שאני אגיד את זה, הם יעבירו אותי לבית חולים הסמוך בקשירה. אמרתי, אני דיכאון, מחלת נפש, מה כן? איך זה קשור אליי? וזה עצוב לומר, אני 1.5 שנה לא הודיתי. ואיפה היה הטוויסט הזה, הסוויץ' שאמרת ש... הייתי הרבה זמן על סטרואידים בבית, בשיקום, ואז יום אחד שקמתי והסתכלתי במראה וראיתי ריקנות. העיניים שלי, כאילו כמה שאת רואה אותה עכשיו נוצצות, כואבות, היו חסומות. ועזבי לי שהייתי גדולה, וואי, הייתי בגודל הספה מהסטרואידים, הייתי ענקית. הסתכלתי ואמרתי... זה לא חיים שלי, אני לא חתמתי על זה. איך הגעתי לפה? וזה כלי שאני מלמדת את הבנות שלי בקליניקה, בסדנאות, בהרצאות. אני ממש עשיתי
מיינדפולנס לעצמי. עמדתי מול המראה, צעקתי די. הבנתי שכאילו אין לי יותר לאן לברוח. וממש עצמתי רגע את העיניים וראיתי אותי אחרי. וכשפתחתי אותם, הודעתי לעולם שאני עם הכדורים סיימתי. יצאתי מהאמבטיה, כל נכנסתי לצחצח שיניים, כאילו גם בעלי אמר לי, טרללה, מה קורה? נכנסתי לצחצח שיניים, יצאת משוגעת, מה נסגר איתך? הפסקתי את הסטרואידים, פשוט הפסקתי הכל, הודעתי להם, אני בזה לא חולה יותר, אין מחלה, נגמרה. ואז נכנסתי להיריון. ואם הייתי בהיריון, לא הייתי יכולה לחיות, כי ככה המחלה אמרה. הרופאים אמרו לי, אסור להיכנס להיריון. נכנסתי להיריון והבנתי שזה לא המחלה. וליחד עם זאת, עם ההיריון חזרו הכאבים וחזר השיתוק ברגל, והלכתי לעשות בדיקות, ובדיקות לא משקרות. לא היה שם כלום. כאב לי. פיזית כאב, ולא היה כלום. פשוט התאבלתי על ההיריון. את מדברת ואני רואה אותנו כל הזמן ברדיפה אחרי מטפלים ומנטורים ואיזה שהם, לא מנטורים, כאילו אנחנו חופשות את הסדנה הנכונה, את הכלי הנכון, את האדם הנכון שטפל בנו, ואני אומרת, תלכו לאנשים שבורים. לאנשים, זה נשמע הזוי, כאילו, נכון? אבל את מדברת עכשיו, ומישהי יכולה, כשאני מדברת בשיא הכנות שלי, גם במדיות לפעמים, ואני אומרת כאילו, אנשים מחפשים את האדם שהגיע לשלמות כדי להאחז בו ולהגיע בדיוק לאיפה שהוא נמצא. גם הוא נשבר בדרך. וכשאת מדברת, אני רוצה ללמוד ממך, דווקא מהשברים שלך, דווקא מהסדקים האלה שבחרת שיכנס דרכם איזשהו אור, ולא נמשיך להחשיך על העולם, כי במקומות כאלה אנשים יוצאים או מחוברים לרשע ורע לו, או לרשע וטוב לו, או לצד הזה שמזין את המקום הזה שאני נפגע מהעולם, וזה מה שאני אחזיר אחורה, הוא איזשהו רפלקטור החוצה של כל הרע שהוא עבר, ואת לוקחת את זה ואת אומרת, לא, אני לוקחת את הסדקים האלה, ודווקא משם אנשים יכולים לגעת בשיא הריפוי, מהמקומות השבורים, אז זה לא כזה ברור לכולם, כי בסוף אנחנו הולכים, רואים אנשים על במות שאף אחד לא חושף בפנינו, באמת איפה הוא נסדק, אני רוצה את האדם שנסדק ביום יום שלו עד היום. אין בן אדם אין דבר כזה היום, להגיע לאיזשהו קו כזה של הכל טוב, ובואו אני לומד אתכם מה להיות, ואיך עושים, לא מאמינה בזה. הדמעות שלך, הכאב הזה, המקום שאת חושפת, הוא מה שגורם לי לרצות לבוא ולקבל ממך דווקא את הכוחות. כי אני לא רואה בחולשה. קודם כל אני חושבת שלהיות במקום הזה ולצאת ממנו בטוב, אז לא ראיתי את זה, אבל זה באמת כאילו חוזק ממקום אחר, ואני לא רואה דיכאון כחולשה. לא יודעת, המקום הזה לא יכול לטפל, לצערי, כן, אנחנו צריכות לעבור דברים על בשרנו. ואני חושבת שאין אחד בעולם, בטח בשנים האחרונות, שלא עובר קושי בחיים שלו, זה לא חייב להיות דיכאון, זה לא חייב להיות זה לפעמים לקום בבוקר ולא להיות מרוצה ממה שיש לי. זה לקום בבוקר ולהתבאס על היום. זה להתאמץ לחייך עם המציאות שלנו. מי שעדיין מאושר בשיא האושר ומבסוט עם עצמו כנראה ממש או מנותק מעצמו או מהסביבה, אבל יש פה מציאות שאנחנו חיים איתה. וכן, אנחנו בהתמודדות מסוימת, שאנחנו לא צריכים להתנצל עליה, שיש לנו עבודה היום. חד משמעית. ובאמת כאילו, לא נראה לי שיש בן אדם שלא רע לו, שלא קורה לו משהו בחיים, והגדולה היא לעלות על הסיטואציה, להמשיך משם, לקחת ולעשות ממנה טוב, לראות איך זה מקדם אותי, איך אני מקדמת אחרים, איך אני מתקדמת מהדבר הזה, גם אני שאני עומדת על במה, אז אני עומדת ובוכה, ואני עומדת וחושפת, ואני נותנת להם את השיטות שלי, מאיפה שאני צמחתי, כי גם אלה שכותבים ספרים, וגם מל רובינס, בא מסיפור, גם הגדולים ביותר יש להם סיפור, הם עברו דרך. גם טוני רובינס ישן באוטו, בסוף כאילו כולם כדי להגיע לטופ עברו דרך. ועוברים. מי שהגיע לטופ ועדיין עוברים. אל תחשבו שאצל מישהו מושלם באופן מוחלט. חד משמעית. השלמות שבחוסר שלמות, ניקח את זה מהטניה. יש לנו, כאילו מתוך השיחה שלך ומה שאני ראיתי, את גם עומדת, כמו שאמרת, על במות, גם מעבירה סדנאות, גם ליווי אישי. יש מכלול שאפשר לפגוש אותך בו, וכל דבר מביא משהו אחר. מה ההבדל באמת בין הרצאה לליווי האישי? מה את מקבלת פה, מה את מקבלת פה? סדנה והרצאה, אני אומרת סדנה, אבל ההרצאות שלי הן סדניות, בסוף זה פרקטי, בא לי שתצאי משם חוויה, כי לא משנה כמה אני אדבר, אם הגוף לא יחווה,
זה לא שווה כלום. אז אני כאילו קוראת לזה סדנה, אבל זה הרצאה. וזה משהו שונה לחלוטין, באחד על אחד, בא אליי בעל עסק, ואני יודעת לתת לו הכל מהכל, אני יודעת לתת לו את העסקי, ואת הפיננסי, ואת השיווקי, ואת המנטלי, ואני עוד לב פועם בעסק. אני ממש עוד לב פועם ברמת ה-24/7. הן מתקשרות אליי על כל דבר, הן באות עם עסק, ויוצאות עם זוגיות, ובאות עם עסק, והולכות, כאילו יוצאות עם רעיון גדול יותר, ומשהו גדול יותר, והן מתפתחות, כי כשאתה בהתפתחות, זה לא משנה אם אתה מתפתח בעסק ועושה יותר כסף, או מתפתח בחיים, וכדי לעשות יותר כסף אתה צריך גם להגדיל את הכלי שלך. מדייק את המעגלים שלך, את הזוגיות, את היחסים. חד משמעית, את הסביבה משתנה, והפנימיות משתנה. בסוף, כדי להיות בן אדם מצליח, אתה צריך להחזיק את זה. אתה צריך לדעת ולהביא את המידות שלך לתוך הדבר הזה, כי אם לא זה לא יהיה. בול. וזה באמת משתלב בעולם אחד, ואני נכנסת כלב פועם לעסק ברמה, שהן לא מעלות פוסט בלי שאני מאשרת אותו. עכשיו לא כדי שאני אהיה דיקטטורית, אלא באמת כדי שהם יוכלו לעשות את הכל לבד, שהם לא יצטרכו לסיים ליווי ולעשות עוד ליווי, ואני בזה לעולם הזה. התחילו ללמוד ללכת לבד. בשנייה שאני משחררת, הן צומחות. והמטרה שלי היא לשחרר, היא ללמד אותם, לעשות את הכי טוב שלהם, לדייק אותם, לראות אותם מצליחות, ולתת להם לעוף. זה כאילו כמו, הם ממש הבנות שלי. אני אומרת הם, אבל אני מקבלת גם גברים, אבל אני בלשון נקבה, כי יש לי קהילה, ואני סביב נשים כל היום, זו המטרה שלי בסוף, להעצים אותם כנשים, כאימהות, כבעלות עסקים, וסדנה היא משהו אחר לגמרי. אני הולכת להרצאות, אני הולכת לארגונים, יש לי את ההרצאות, הסדנאות שלי, ויש משהו במרחב, יש משהו בחדר, מכירה את זה שלפעמים את שומעת סיפור שכביכול לא קשור אלייך, אבל נוגע לך בדיוק במה שהיית צריכה לשמוע, ופתאום את רואה בן אדם חווה משהו ואת אומרת, יש עוד מישהו כזה בעולם. אנחנו מתקיימות אחד בשנייה, מה זאת אומרת? הכוח והאנרגיה שיש בחדר, מה גם שכאילו אם אני אלך לעולם הרוחניקי שלי, הכל מדויק. יש ממש נשמות מחוברות בתוך החדרים האלה. אבל יש משמעות לקבוצה, יש כוח לקבוצה, כמובן שזה לא מאוד אינטימי ואחד על אחד איתי, ואני לא נכנסת לרזי הנשמה. זה מציף דברים שלא היו צופים גם באחד על אחד, וזה עושה... זה גם משמעותי, זה עוצמתי, זה חזק, זה חווייתי, ואנשים מפחדים בסוף משינוי. זה אחד הדברים הכי מפחידים הם שינוי. אנשים מפחדים להגיע לחדרים האלה ולסדנאות האלה, כי יש מצב שיהיה לזה השלכות ביום אחרי. שזה משהו שהיה לך נוח איתו, ונוחות היא לאו דווקא תמיד דבר טוב, היא גם מסוכנת לנו לעתים. נכון, ובהרצאות עושים את השינוי בכיף. את באה ואת רוקדת, ואת משתחררת, ואת שומעת, ואת יוצרת חברויות, מדהים. זה כיף. בסוף זה כיף. אני באה, בסדר, אני באה, שכנעת אותי. אני עובר שלך. יאללה. נצטרך להפות. גמרי. אבל זה כיף ממש, כאילו, זה לא אותו דבר, העבודה פה היא פחות... אני יכולה לדבר על העולמות האלה, באמת שעות על גבי שעות, ויש לנו ככה את הזכות להביא את הסגירה המדויקת לשיחה המדהימה שהייתה בינינו. מה איזה מסר האחרון היית רוצה להעביר למי שמקשיב לנו עכשיו? וואי, בא לי... אמרנו לא לפחד משינוי? לא לפחד בכלל. אחד המחסומים הכי גדולים של אנשים ושל בעלות עסקים בפרט, זה הפחד לצמוח. הפחד לצמוח, הפחד לאבד, הפחד שיראו אותי, הפחד להיחשף, יש מלא פחדים. ואם אני יכולה להעביר מסר... לבחור מה מנהל אותנו. זה להסתכל על מה מנהל אותי, ולא לפחד. להיות המנהל, לא מנוהל. בדיוק, להתקדם, לקחת את הסיטואציה בידיים, בא לי לעשות משהו, אז בכל הכוח. כי... אני אומרת ברבק. זה אותו דבר. אם אני מאמינה בעצמי, אם את מאמינה בעצמך, אף אחד לא יכול לעצור אותך. לא. זה סבבה, כולנו מפחדות, כולנו חוששות. אם לא היית מפחדת, הייתי נלחצת. שהפחד יהיה המנוע ולא המעצור, זה מה שאני... שנבלבלים בין חשש לפחד. אבל אם לא היית מפחדת, הייתי נלחצת. תהפכו את הפחד לדחף. זה ממש היפוך, היפוך אותיות מדויק. כן. אז כאילו, באמת, אל תתעלמי ממנו. שיר לידך. קחו אותו. ניתן לך את הפוש למטה, שיגרום לך לרוץ. טוב, מה יש להוסיף על כל הטוב הזה? אני מקווה שמי שיקשיב לנו גם לקח מזה טוב, ויבוא לשאוב עוד יותר טוב מהסדנאות, מההרצאה, מהליווי האישי, מכל מה שיש לך להעניק לעולם. תודה, תודה רבה. תודה.